איזשהו פצע, אנחנו יכולים לראות עמימות באזור שהפצע בו הולך להתחיל, וככה אנחנו נדע לצפות את הפצע הזה בעתיד. זה משהו שאני לוקחת מעולמות, מחברה ישראלית שאני מכירה, שעושה פענוח על תמונות מקולונוסקופיה, למשל, כדי לצפות התפתחות של פוליפים בסוג כזה של אימון. אז רק למי מה היה בחדשות גם? מישהי שהייתה חולה, אז לא מצאו את התרופה, העלתה את כל ה-AI, ואז הוא אמר עשית צילום רחם, וגילו בצילום רחם גידול סרטני, והכניסו אותה ישר לניתוח. 2 היא סבלה, העלתה את זה ל-AI, הציעה לעשות את הצילום, זה מדהים, אבל אני לא מכירה את המקרה הזה. מה שאתה מתאר זה שהיא הייתה... המוצרים שאני מכירה הם בדרך כלל מאוד מאוד ספציפיים לאיזושהי מחלה מסוימת. אז רק שתראו, אלה הם הסטים. לקח לי הרבה זמן לגלות את השישי. כן. הוא הגיע. אז כנראה זה מהרשת נוירונים. אבל בדיוק, זה מעולה שאמרת לי על זה, זה כמעט מעולה, כי זה לא השקף הקרוב, זה השקף שאחריו. אז רק שנייה. לא, אז העלית לי להנחתה. אז התוצאה בעצם של האימון הזה שדיברנו עליו, האימון המפוקח והבלתי מפוקח, זה הרשת נוירונים האלה עם הפריטים הממושקלים ביניהם, אבל